אמרנו, תגור פה, מאחורה. מילה. אני רוצה לדבר עליך חצי דקה. אתה לא יכול. לא, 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 רק דקה. אני ממש מתנצל. אני רוצה שאתה חושב לעשות קריירה בסרט דרמטיקה. אתה יכול להיות אקטור נומבר וואן. אבל למה לא ראית טיטניק? היית רואה? לא ראית אותי בטיטניק? כן, אני הייתי הפוס. אתה היית במים. תודה רבה לפלט השרון. איזה יופי. לפני זמן קצר הסתיימו הבחירות החוזרות לרשות מפלגת העבודה. מוסרים לי ככתבנו נמצא ליד מזכ"ל המפלגה, שר רענן כהן. Take a look. שלום לך, מזכ"ל מפלגת העבודה, מר רענן כהן. שלום לך ומזל טוב. מזל טוב בגלל שסוף סוף נערכות הבחירות במפלגה? לא רק, היום בשעה טובה פתחתי ליד הדוכן סביר גם דוכן שווארמה. ועכשיו אני לא רק שר, דוקטור ובעל דוכן סביר, אלא גם בעל שווארמיה. אברום בורג אומר שהבחירות החדשות הן פרסה. מה אתה עונה לו? שאצלי בדוכן אני מגיש קצצות פרסה מעולות עם בצל ותפוח אדמה, והכל באמת מאוד טעים. נשים לך בפיתה. מר כהן, פואד משוכנע שהוא ינצח היום. אתה מקבל את זה? תראה, אני דיברתי עם כל חברי המפלגה, ושניהם אמרו שהם עוד לא החליטו בבי לבחור. אז כל העניין פתוח. לשים לך צ'יפס מוכן? למה יש כל כך מעט חברים במפלגת העבודה? כי חורף. זה ידוע שבחורף אנשים לא אוהבים להתפקד למפתל הלקות. ומה צופן המחר למפלגת העבודה? מחר גם כן יהיה חורף. בגלל זה התחלתי להגיש מרק. לשים לך בפיתה מרק? לא תודה, מר כהן. איך אתה רואה את התפקיד שלך במפלגה אחרי הבחירות? בכיוון שאני גם שר וגם דוקטור, וגם יש לי שני דוכנים, ואני גם יודע לנגן חלילית כמו כינור. אני אוביל עם היושב ראש את המפלגה לבחירות. ומה יקרה בבחירות? יקרעו לנו את הצורה, ואז כולנו נתייצב יחד ונאמר בקול ברור וצלול שבלתי משתמע על שני ברווזים. המפלגה נצחה! תגיד, שניצחתם למרות שתפסידו? מה זה קשור? לנו מותר להגיד הכל. אמרנו שלא נתמוך בתקציב, אז לא תמכנו. אמרנו שנפרוש מהממשלה, פרשנו. אמרתי לך שהשווארמה זה כבש, ואני שמתי לך חתיכות של חתולה. להגיד הכל מותר. מה יקרה איתך, מר כהן, אישית, אחרי שתופסו בבחירות? תסתום רגע, לי אין מה לדאוג. אני מסודר. אני אמשיך לבוא לפה ולהגיד לקליינטים הרעבים את מה שהם אוהבים לשמוע. מה בדיוק? המפלגה נצחה! לשים לך מחבת בפיתה. אבל עכשיו נעבור למסיבת עיתונאים שגיר הטליבן מול עבד אל-סלאם זעיף. Take a look. ואנחנו לא נסבול השמצות על פקיסטן! מי שרוצה רוצה, מי שלא לא רוצה! הוא ירצה, ירצה! שלום לך, שגיר הטליבן. מה אתה רוצה? או הנה אתה, חשבתי כבר נדרסת. רבע שעה לא ראיתי את הפוסטר של הפרצוף המכוער שלך. אני בשום... בוא הנה, אתה מכוער? אתה יפה. טוב, תגיד, אפשר לשאול כמה שאלות? לא, אני בשום... בדיוק באמצע שיחה עם סניף הבנק שלי בקאבול. אני שם כסף בקופת גמל, קרנות השתלמות מינימליות, עם תשואות משתנות לקראת סוף שנת המס. אני רוצה להכניס להם אותה כמה שיותר קרוב. אני שמעתי נכון, יש בנק פעיל בקאבול? נראה לך מטומטם, איזה בנק? תחת של גמל, זה מה שיש. אז איפה אתם שמים את הכסף? לא אמרתי לך, בתחת של הגמל, זה המקום הכי בטוח. זה לא נותן ריבית, אבל הכסף נשאר חם ונזיל. ומה קורה אם אתה רוצה למשוך את הכסף? יש לנו גם אלומת, אתה מכניס לו כרטיס לתחת, לוחס את הקוד הסודי על הביצוע שלו, ואז יוצא הכסף. אתה יודע, בסוף שבוע ראו את בן לאדן בקלטת וידאו, והוא נראה רזה וחולה. ידעתי, לא רזה ולא נעליים. הוא בדיאטה אוכל חסה ודורה. למה הוא עושה דיאטה? החליט לשנות מקצוע, שבוע הבא הוא עושה בוק והולך להיות דוגמנית. זאת תמונה שצילם מול עומר, תראה, רואה? ואנדי ברקן כבר רוצה לייצג אותו. יש לך קפיין למילקי בטעם חומוס? תגיד, למה שלא תסגירו את בן לאדן לאמריקאים וזהו? או, על זה רציתי לדבר איתך. על זה רציתי לדבר איתך. אנחנו נסגיר אותו, אבל יש לנו תנאי. איזה תנאי? התנאי שלנו זה שאמריקה תרקוד איתנו בן לוקח בת. מה זאת אומרת? אתם רוצים שכל אמריקה תרקוד? איך זה אפשרי? מה לעשות? זה התנאי שלנו. Take it or leave it.
תגיד לי רגע, ואם אמריקה תעמוד בתנאי המוזר הזה, תסגירו אותו? בטח, לא רק נסגיר אותו, אני גם אתן לך שווארמה בחינם. מה זאת אומרת שווארמה בחינם? אני עומד פה בדוכן שווארמה של רענן כהן. לא ידעת שהוא דוקטור ושר, וגם יש לו גם דוגמן, גם יש לו דוכן סביר וגם שווארמיה. אמרו לה עומר, תשים לבשר חתול עם הרבה שומן. תראה, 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 זה עכשיו חם, מסתובב. תודה, אדוני. כן, מסמנים לי שהטקס בירושלים ממשיך. דינה, השידור שלך, בבקשה. הקטגוריה הבאה בטקס השיא השנה היא בחירת הגבר הסקסי של השנה. עושה לי חם ברחם ורטוב בגבות רק מלחשוב על המועמדים. והמועמדים הם עזרא שמש, גבר עיראקי מקסים ופרימיטיבי, ידוע אבל גם בכינויו עזרא טוחן. עמיר פרץ, גבר מושך שהייתי מוכנה לשלם מיליוני שקלים כדי ששיער השפם שלו יפגוש את משולש השיער שלי בברמודה. כתב חדשות ערוץ 2, שפיק אלחרטאת האינטלקטואל מזרחי גאה, שמשלב מראה הציני של שייח סעודי עם גוף של גמד גרוזיני. האפיפיור, דוגמן צעיר של אישה תחתונה, שמעביר רטט בכל אישה. והמועמד החמישי, משה לוקסבאום, עליו נכתב הספר האיש והגבות, גבר מקסים שמשמש כפנטזיה מינית בלתי ממומשת לכל אישה שיש לה חצוצרות פעילות. זהו, והלה המועמדים לפרס הגבר הסקסי של השנה, והזוכה בתואר הגבר הסקסי של השנה הוא, רק רגע, את המתח הזה, רק רגע, התקעתי המטפה, מה התבקתם את זה עם דבק גרעיני? כלבים. והזוכה הוא... חבר הכנסת עמיר פרץ! תודה רבה לכם, פיירי דינה. אני רוצה להודות בכל מי שתמך בי. ואני רוצה לומר בצורה הברורה לשופטים ולשר האוצר סילבן מייגל מייגל. לא תקנו אותי בפרסים ולא בכיבודים. אני מקבל את הפרס הזה בשם העובדים. כל העובדים עם הגבר הסקסי של השנה. כולל העובדות. אני רוצה להודות לכל המשפחה שלי, למזכירה שלי, הג'ובניקית שושנה, אבל יותר מכולם. אני רוצה להודות למי שנמצא איתי מגיל 4, מי שבלעדיו לא הייתי זוכה בכלום, השפם שלי. תודה רבה לכולכם. תודה רבה לעמיר פרץ. תודה רבה. שווי. איזה שפם, אתה כמובן. מיד אחרי הפרסמות, הפרס שלנו לידיד ישראל. Don't clip leaping. אל תעברו ערוץ. ועכשיו אנחנו עוברים בשידור חי ללשכת הרמטכ"ל, שאול מופז. Take a look. ערב טוב לרמטכ"ל, שאול מופז. ערב טוב וחג שמח לך ולדרג המדיני. איזה חג בדיוק? היום יום הבחירות במפלגת העבודה, וזה יום חג וניצחון לפואד, בני לפואד, על האויב הבורגאי. אדוני, אתה יכול להצביע על הסיבות שבגללן המצב הביטחוני ממשיך להיות קשה? בהחלט, אני יכול להצביע על הסיבות האלה, אבל ביום אחר, היום אני אצביע רק על פואד, בני פואד. הרמטכ"ל, איך מתמודדים עם החזית הירדנית שפתאום התעוררה? אז תראה, צה"ל שוקל את צעדיו וממתין להוראות מהדרג המדיני. ואם יהיה צורך, אנחנו נמחק את ירדן מהמפה. אתה מאיים להפציץ את ירדן? אני לא אמרתי להפציץ, אני אמרתי למחוק. יש לי במשרד מפה של האזור, וכל מדינה שמעצבנת אותי, אני פשוט מוחק אותה מהמפה. הנה, שים לב. שם לב פה, נמצאת קנדה, ואפשר לראות שמחקתי אותה. אבל למה? קנדה שם מעצבן, אין גם ריישים, בלי רייש, כמו מצרים, ירדן. לברנון, אבל מה שחשוב כרגע, שנתגייס כולנו יחד, נתלכד ונוביל את פואד, בני לפואד, לניצחון מרשים. אדוני, אתה לא מגזים קצת? אדוני, אתה לא מגזים קצת? מה? החזית הירדנית מתחממת, אנחנו תקועים בערים בגדה, ואתה מדבר רק על פואד. זה לא נכון, אני לא רק מדבר על פואד, אני גם חושב על פואד, חולם על פואד, ומתפלל לפואד. הרמטכ"ל, אולי די כבר עם פואד? תראה, אני מתנצל בפניך, ואני אבקש עכשיו לענות על שאלות, מבלי להזכיר במילה אחת את פואד. אוקיי. אלופי המטכ"ל מוחים על כך שהורית עליהם להחזיר את המכוניות המפוארות שלהם. אני רוצה להרגיע את האלופים, את כולם. הרכבים נלקחו מהם אתמול, ויוחזרו להם מחר בבוקר. למה השתמשתם בהם? כדי לעזור במערך ההסעות של הדרוזים לקלפיות של פואד. תגיד, הרמטכ"ל, למה כל כך חשוב לך בעצם שפואד ינצח? כי על פי תקדים אהוד, ראש ממשלה ממפלגת העבודה נעלם אחרי 18 דקות. ולא מציג אותו לרמטכ"לים. ואני מוכן להשמיע לך שיר שאני חיברתי במיוחד. רוצה לשמוע? לא ממש. אז תקשיב. הפואד הוא שלנו, הפואד הוא שלנו,
הפועד הוא שלנו, ולנו הפועד טרם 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 טרם. אני רוצה להראות לך עוד משהו במפה, שים לב רגע. שים לב פה, עוד מעט נגלה איזה אורח הפתיע היום את מלכת אנגליה אליזבת, אבל עכשיו, תקשיבו היטב, האורחת הבאה שלי, לא תאמינו, מתמחה בסריגת כיסויים לבדות. קרי לאשכים. אני רוצה להזמין את הדסה קאופמן. שלום הדסה, הנה אני... עוד מעט נדבר על זה. פה אני מבין, לפני שאני מתחיל את הרעיון, הלכת על חוזלית או החמור, אני מבין. טוב, אוקיי. איך את מגדירה את המקצוע שלך? למעשה זה לא מקצוע, זה הובי. הובי. יפה, זו התחלה טובה. איך את קוראת לברבונות האלה? פישונים. פישונים? כן. Yeah. זה עדין יותר. איך עלה לך פתאום הרעיון הזה להתחיל לסרוג מגני שיישובים למטה? פישונים. פישונים. איך עלה לך הרעיון יום אחד? איך קרה שהחלטת לסרוג את זה ונגיד לא סוודר, את יודעת, ולא חולצה, כיסוי מיטה? כי מישהו חזר מחוץ לארץ וסיפר שהוא היה בהולנד. והוא ראה המון פנטזיות. ובין הפנטזיות הוא ראה בערך משהו כזה, משהו שדומה אבל, ל... אבל תגידי לי, איך ידעת מה נגיד, מה המידות? כאילו, תדעת, אחד יש לו סחה עליך. אז קודם כל, ב-70 שנותיי הספקתי לראות פה ושם. תגידי, היו כאלה... אגב, באיזה גדלים את סורגת? פעם היו לי מיני מידי, והגדול... הגדול, אני קוראת לו לייר. הגדול זה לייר, זה שקרן. כן. זה אחד שאומר לך, תני לי סוודר ללמטה. היו כאלה שהתלוננו שזה קטן מדי? אבל תמיד אני אומרת שזה נמתח גם. עכשיו, זה, מה זה ה... זה בבוקר? כאילו ש... או שישר נגיד שהוא צריך להשתין, אז... למה זה הזמבורה פה? אם. כן. וכאשר הוא עובד, הוא מצלצל. גם החיים. תגיד, על איזה באמת... ביצים התאמנת, אבא, זונה. רגע, יש שם אחד עם חמסה גם. איפה? לא, זה מאוד מעניין אותי, זה עם החמסה. הנה. זה אחד שכשהוא מוריד, אז הבחורה אומרת לו, בלי עין הרע? בלי עין הרע? איפה אפשר לקנות את הסוודרים? במדרחוב בתל אביב. במדרחוב בתל אביב? כן. יפה. תגידי, אנשים באים, אתה מודדים? כאילו, מה זה? או שקונה על פי מה שהוא זוכר? על פי ככה, כי... לא מיזים. יש קיץ, חורף כזה? לא. רק חורף? רק חורף. טוב. מי קונה יותר, נשים או גברים? גם וגם. יפה. הלקוחות מרוצים? בדרך כלל כן, כי עד עכשיו לא קיבלתי אף תלונה. תגידי, מה הצבע הכי פופולרי? אין, כל אחד בצבע שלו. שחור מרזה גם שם? שחור קונים אנשים עצובים. עצובים. תודה רבה לך, הדסה קאופמן, תהי בריאה. תודה לך. תודה רבה לך. תודה לך.
ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק העניק היום לכתבנו רעיון בלעדי וראשון לתקשורת הישראלית. ברעיון מדבר ברק על המפלגה, המצב הכלכלי, המדיני. Take a look. ערב טוב לראש הממשלה לשעבר מר אהוד ברק. ערב טוב, אני רוצה להגיד. דבר ראשון, אני ראש ממשלה לשעבר של כולם. ולא רוצה לשחק איתך. איך קוראים לך? דניאל. הייתי בטוח שקוראים לך ניסי מצל! ניסי. מר ברק, אפשר לשאול שאלה? מה דעתך על יושב ראש החדש של מפלגת העבודה? טוב, אני כבר שנים טוען שטוני בלר הוא איש בעל יכולת. סליחה, מר ברק, אני מתכוון למפלגת העבודה, מה שהיה פעם המערך. תזכיר לי את מי הם בחרו. את פואד. פואד, זה הבחור השמנמן, הערבי הזה, נכון? עיראקי. נו, זה מה שאמרתי, אז מה אתה רוצה לדעת? מה דעתך על זה שהוא נבחר? זה יכול להיות מדי פעם אחלה ג'וב. גם אני רוצה לאחל לפואד שיהיה ראש ממשלה. אני זוכר את הקדנציה שלי, זה היה אחר הצהריים הכי כיפי שהיה לי ולנאבה. אנחנו בילינו והיה לנו די נעים. מר ברק, זה משל, זה לא מה שהם רוצים. תקשיב, זה לא דוגמנות. היה לנו כיף ונהננו מזה. מר ברק, ברשותך, נושא אחר, אם תרשה לי. תשאל מה שאתה רוצה, העיקר שאני אוכל להגיד מדי פעם, ניסי משם. מר ברק, איך צריך לחסל את הטליבן לדעתך? דווקא חשבתי על זה, ויש לי הצעה שימנו אותי לראש הטליבן. ומה זה ייתן? תוך שנה הם יעלמו, זה עבד על מפלגת העבודה, זה יעבוד גם על הטליבן. מר ברק, מי לדעתך השם המצב הכלכלי? אני רוצה לומר, הרי הבעיה לא נולדה עכשיו. זה תוצר של ניהול כושל של כל ראשי הממשלה הקודמים, כמו ביבי, פרס, שמיר. רגע, רגע, זה למעשה כולל אותך, לא? לא, אני לא הייתי ראש ממשלה, אני הייתי ראש ממשלה. שזה יותר, זה כלום, לעומת ראש ממשלה. מר ברק, האם לדעתך מה שקורה בארגנטינה יכול לקרות גם בישראל? יכול להיות, אני מאוד פגוע מזה שנשיא ארגנטינה, החדש, התפטר אחרי שבוע, בלבד. למה? כי הוא שבר את השיא שלי. תודה רבה לראש ממשלה לשעבר, מר אהוד ברק. ניסי משל, אתה לא, זה לא דוגמנות. אני אומר לך, יש מצב שיבינו, כולם יבינו. סיט. אתה יכול לשאול אותי שאלה, את השאלה בבקשה, את השאלה הזאת, אני רשמתי את זה על פתק. מה כתוב? מר ברק, מה כתוב פה? על מה אנחנו חוגגים את חנוכה? על הניסים. אוקיי, ותן לי בבקשה מילה נרדפת לסקר. נשאל. ביחד מה זה? ניסי נשאל! היום הבוקר הגיע לארמון בקינגהאם אורח מפתיע כדי להיפגש עם מלכת אנגליה אליזבת. לא נגענו. נו, איפה האורח החשוב הזה שצריך להגיע? אם הייתי יודעת שהוא מאחר, הייתי רואה עוד פעם את הסרט הגרמני המופלא, אינגה אוכלת ברוורס. Ezra Shemesh, the Iraqi from Israel. Arab Jablach Gaberet Majestic. Oh, Ezra, I'm very happy to come to Vakira. Would you like some tea? Tea? Yes, tea. No, I'm not going to tea. Oh, you have tea. Baba Da. Oh. Do you know that I'm 80% tea and 30% amba and 100% Iraqi? Oh, I'm going to get it. סוף סוף ישראלי רוצה תה. תודה רבה. תה פור עזרא, פליז. סחמנו לוויצ'י. גבר מזרחי שלי, נעשי כמותך. למה רצית לפגוש אותי, עזרא לי? תראי, ג'יפי, את אישה נבונה עם חוכמת חיים, רציתי להתייעץ איתך בקשר לבעיה מאוד קשה שיש לי. שכחת להגיד שגם שאני סקסית מושכת ונושכת. אין, רדוק. כן, מה הבעיה? ארמד ג'מל, תשמעי, אני אנסה להגדיר את הבעיה שלי בשתי מילים. מדוזה ושמה קרמלה. מי זאת קרמלה? קרמלה זה המחסן אוכל שאיתו התחתנתי, היא כל כך גדולה, שהגיעה פנייה ממועצת ישע, רוצים להקים עליה התנחלות ולקרוא לה פסגת קרמלה. את מבינה? תאמר לי, עזרא. שומע. ניסית לדבר איתה? בוודאי. פניתי אליה, אמרתי לה, קרמלה, תרגעי, תאכלי פחות, אפילו קניתי לארוחות דיאטטיות מוכנות לחודש שלם. שלם. ומה קרה אז? גמרה אותם בעשר דקות. אחרי זה הלכה לפלאפל של סמי, זה יש לדוכן אכול כפי יכולתך, פשט את הרגל. I know this problem. Yes. עזרא, כמלכה ואם לקוף, אני חושבת שאתה צריך לקחת לך אישה from the outside. זאת אומרת, אישה מהצד, שתהיה
יפה, סקסית, מושכת, אם אפשר עם קטר או כובע גורביץ' על הראש. ג'ובו לחלקק, זה רעיון טוב, מוציאה, תספרי לי עליו. אני גם יודעת מי האישה הזאת. תדברי גברת מלכה, עוד רגע עסקת מלי מה התעורר, משתגר מעצמו. בואי אליי, עזרא, אני רוצה להיות האמא של העיראקים הקטנים שלך. אתה סרטי חמה עליי, רוחב את תלכה במחרמנית. עזרא, רגע, פליט. עזרא, אל תלך, בבקשה, פליט, תרחם עליי. דמת, נפל לי עוד עיראקי. ג'ורג', what about my tea? Please, your majesty, here's your tea. Thank you. The tea is good, your majesty. Bobadai! This is shit. אנחנו שבים לבנייני אומה בירושלים כדי לגלות מי יזכה בעוד מספר דקות בתואר ידיד ישראל. לא אמרה שהיא יודעת את זה. סליחה, אני פשוט מת מרעב. אני ממש לא יודעת... בקטגוריית ידידי ישראל, והמועמדים הם נשיא מצרים חוסני מוברק, אם לא היה נשיא הוא היה בוודאי נבחר לנערת החיים של קריית חיים, השייך אחמד יאסין, כל פעם שאני שמעת את קולו הערב עובר לי רטל לכל אורך חוט השדרה ונעצר רק באזור העור העדין של פיית הבעת, יאסר ערפאת, האיש שתמונתו תלויה בכל מרכז השומרי משקל בעולם, האיש שהפך את מושג הדיאטה למשהו בר השגה, ואחרון חביב, מנהיג החיזבאללה, חסן נסראללה, האיש שאני וכל נשות ישראל חושבות עליו כשאנחנו מקיימות יחסי מין, והזוכה הוא, בואו נראה מי, סליחה, זוכה הוא, אני כל כך נרגשת, השייח אחמד יאסין! אני רוצה להודות לכל עם ישראל שהצטרפו אליי על הכבוד. אני רוצה גם להודות לכל מי שהביא אותי עד הלום, למוחמד הבן של השכן שלי שדחף את הכיסא שלי עד לפה מעזה. אני גם רוצה להודות למורה שלי לפיתוח קול, לספר שלי שנתן לי את הלוק, ואחרון חביב לאריק שרון שיעשה לנו על הכיפה. על מה אתה מודה לאריק? אלה מחמודות ורוד לחיי מקסים שכמוך. יש מי אקוסיק, על כל האקשן שהוא עשה לנו בעזה, כל יום יום העצמאות, בום, טראח, זיקוקים, הכל נשרף, הכל. אתה יודע, מר יאסין, שהייתי בשמחה מתיישבת לך על העגלה ונוסעת איתך לעיר צפונית, איך אתה מתכוון לחגוג את השחייה שלך? כרגיל, אתה יודע, סקובידו, תצטרפי אליי. סקובידו! גבירותיי ורבותיי, החברה להגנת הטבע בעיבוד מדהים, אריאל זילבר! בדלת נשים מבודרות משך המינית מן משך הפנימית יושב לו בבתי המצייר על הקירות דחף לא ידוע ממש מן הקבוע רינה השמינה אותי לחברה עשבתי לעצמי זה בטח רציני אבי יש ידוע ומקובל בחברה אולי יש פה סיכוי לקבל איזה מינוי אבל איך שפיל מזל יושב על הספסל ליד השופטה אני החבר של קבע החברה להגנת הטבע לשמור על החיות שלאט נעלמות מן העולם ובובה רוצה להיות חבר של קבע החברה להגנת הטבע אשקות את הפרחים ישתן גם העצים כמו כולם אובובה אתו גידה אובובה אתו גידה
משיך המיני, מי משיך הפנימי. יושב לו באפתיה מצייר על הגירות, דחף לא ידוע, ממש מן הקבוע. רינה הזמינה אותי לחדרה, חשבתי לעצמי, בבית הרציני. אבי האיש ידוע, אותו בל בחברה, אולי יש פה סיכוי לקבל איזה מינוי. חבל, חבל, איזה ממזל, יושב על הספסל ליד הסומסל. להיות חבר של טבע בחברה להגנת הטבע, לשמור על החיות שנהיית ללמוד מן העולם. על הלאדר רוצה להיות חבר של טבע בחברה להגנת הטבע, להשקוט את הפרחים, לשקוט כמה עצים פה כולם. על הלאדר לשמור על החיות שנהיית ללמוד מן העולם. תודה שהייתם איתנו. ביום ראשון יהיו פה נאור ציון, גבי שושן ויעל הדר. אחרינו גיא פינס. עוד משהו שאת רוצה להוסיף במהלך הרעיון הזה, אימא? שאני אוהבת אותך מאוד. לילה טוב לכם, להתראות. בוחרים את שירה יובל, you're right. בוחרים את שירה יובל.